פרח המדבר, ריקוד מעגל של מוריס אמר, מתחילים זוגות על קו המעגל במעגל סגור, אחיזת ידיים, שיוף ברגל ימין, משקל ימינה שמאלה, חצי פנייה גב למרכז, משקל ימינה שמאלה, פונים חזרה, חצי פנייה, צד הצידה ולסגור. יחד 8 ספירות, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אחת לפנים, אחת לאחור, אחת לפנים, משקל משקל, ומתחיל מההתחלה. שני הקטעים ביחד, ושיוף, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, לפנים, 3, 4, 5, 6, משקל, משקל, שיוף, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, לפנים, 1, לאחור, 1, לפנים, משקל, משקל, ופונים אל בן הזוג, באחיזת יד שמאל, כתף שמאל של הבן למרכז, כתף ימין של הבת למרכז. משקל, משקל, שיוף, רגל ימין, ו... משקל, משקל, שיוף, פתח סקל נפרדים, פונים פנים אל פנים, עושים כפיפה לאחור. מתקדמים שלוש פסיעות וציר, נותנים יד ימין. אחת, שתיים, פונים. אחת, שתיים, ושוב. ומשקל, משקל, שיוף. משקל, סקל. ואחת, שתיים, שלוש. חוזרים והבת פונה שמאלה, לאחיזה רגילה. על קו המעגל, כשהבן במעגל החיצוני. עקב, ימין, עקב ושלוש פסיעות לפנים, אחת, שתיים, שלוש, עקב שמאל, אחת ושתיים, סיכולים למרכז בימין, להתקדם, הצידה והופ, חזרה. עושים חצי סיבוב כשהבן הולך לאחור והבת לפנים, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש. שתי צעדות ימניות, הבת במקום, צעדת ימנית קטנה, הבן צעדה תימנית גדולה, והוא שם יד ימין על המותן של הבת. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, וממשיכים לסובב בצעדות חילוף, אחת, שתיים, שלוש, וכל הקטע חוזר, ועקב, עקב, ואחת, שתיים, שלוש, עקב ועקב, למרכז, סיכולים, אחת, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, פנייה, שתיים, שלוש, צעדות תימניות, אחרי הגב של הבת. אחת, שתיים, להגיע לקו המעגל. אחת, שתיים, שלוש, אנחנו עם הגב למרכז, ואנחנו במקום פונים שמאלה. אחת, שתיים, שלוש, לתחילת הריקוד. ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אחת לפנים, אחת לאחור, חמש, שש, משקל, משקל. שיוף, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. אחת, אחת לאחור, חמש, שש, משקל, משקל, אחת, שיוף, ללכת, אחת, שתיים, חורה ומין, שתיים, ציר, אחת, שתיים, ושוב, אחת, שתיים, הצידה קדימה, הצידה קדימה, משקל, משקל, אחת, שתיים, ציר, הבת פונה שמאלה, ועקב, עקב, אחת, שתיים, שלוש, עקב, עקב, סיכולים למרכז, אחת, שתיים, שלוש, הבן לאחור הבת לפנים, צעדות חילוף, אחת, שתיים, שלוש, שתי צעדות ימניות בימין, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, לפנים, צעדות חילוף בסיבוב, ושוב חוזר, עקב, עקב, ואחת, שתיים, שלוש, עקב, עקב, סיכולים למרכז, שלוש, אחת, שתיים לאחור, אחת, שתיים, שלוש, צעדות תימניות, ואחת, שלוש, אחת, שלוש, לקו המעגל, שתיים, שלוש, ושמאלה במקום, שתיים להתחלה. שיוף, שתיים, משקל, משקל.